אנחנו עדיין בסדרת הקצרצרים בנושא החיים בדרך הרייקי. והמסר שלי כאן הוא מאוד פשוט. זה משהו שאוסוי סנסי ידע כשהוא יצר את מערכת רייקי אוסוי. לקח לי הרבה זמן להבין את זה. הכוח האמיתי, כוח המקור, כוח הריפוי, כוח בורא, הוא לא אי שם בחוץ. באנרגיה יקומית חיצונית לנו. הוא תמיד היה בתוכנו. ומערכת רייקי אוסוי לא נועדה לשלוח אותנו להתחבר למשהו חיצוני לנו, ולייחס למשהו אחר כוח שלא קיים בתוכנו, אלא להיכנס פנימה, ולגלות שזה תמיד היה בנו, וזה עצמנו, וזה אנחנו במהות.